האמת. כשאתה שואל מהי האחדות האמיתית, זה אומר שאתה משוגע קצת לפחות. למה? לא, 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 אל תגיד. תראה, אם אני חושב שאתה משוגע, אז מה אתה נותן לי את התשובה? אני צריך את התשובה. אני אסביר לך, כשאתה אומר מהי האחדות האמיתית, זאת אומרת, אתה מניח שיש אחדות, מניח שיש אמת, מניח שיש אחדות אמיתית, עכשיו אתה רק שואל מהי. עכשיו, אם אתה יודע שיש אחדות, ואתה יודע שיש אמת, אז למה אתה שואל מה זה? אתה שואל, כאילו, אתה שואל מהי האחדות האמיתית? אתה יודע שיש אחדות אמיתית? אתה יודע שיש? אם אתה יודע, אז למה אתה שואל מה זה? ואם אתה לא יודע, איך אתה שואל מה זה? עכשיו, האם יש בכלל? אוקיי, אז בוא נשאל האם יש. לא, מה זה אוקיי? אבל מה עשית לפני רגע? שאלתי שאלה שמבוססת על הרבה מאוד הנחות. אתה שואל, מה זה האחדות האמיתית? מה אכפת לך? מה זה האחדות האמיתית? מה זה המשחקי מילים האלה? כאילו, מה... תגיד מה אתה רוצה. מה מציק לך? תגיד משהו אחר. לא משנה מה אני אגיד, אתה תיקח את זה ל... לא, אני כבר, לא, אם אתה חושב שאתה יודע את התשובה, אז למה אתה שואל? אוקיי, בואו נעשה את זה. אני חושב שאני רוצה לדעת אם ההבנה שלי היא אשר מתארת את המציאות באמת. אוקיי, עכשיו איזה שאלה יותר חשובה לך? השאלה הזאת או השאלה של מהי האחדות האמיתית? השאלה הזאת. יפה. זה נקרא אחדות אמיתית. למה? כי אתה באחדות עם מה שאתה מדבר. אתה הבנת? אני רציתי לתת לך תשובה לשאלה הראשונה. עכשיו אני אתן לך את התשובה. להיות באחדות אמיתית, הכוונה היא שכשאתה אומר משהו, שאתה אחד איתו. כשאתה אומר, איך אני יודע אם ההבנה שלי היא אמיתית, אתה יותר באחדות אמיתית עם המציאות, מאשר שאתה אומר, מה זה האחדות האמיתית? אתה מבין? זה אתה פחות, אתה פחות באחדות עם מה שעבר לך בראש. אוקיי. קיבלת את התשובה לשאלה על האחדות האמיתית? זאת אומרת, אם אתה אומר משהו ואתה לא בטוח ב-100%, אז אתה לא באחדות אמיתית עם הדבר. אם אתה אומר משהו, אתה בטוח ב-70%. תלוי כמה קליפות אתה מלביש את הדבר. אוקיי, אז כגודל ההבנה... תראית האחדות, אחדות, באמת אחדות. שאתה באמת אחד עם מה שאתה שואל, להיות באחדות, דוגמה שכשאתה אומר משהו, שאתה באמת מתכוון אליו. זה אומר שאתה מדבר בו ב-100%. כמה שאפשר. אוקיי, אז השאלה היא... רגע, אתה קיבלת תשובה לשאלה על אחדות אמיתית? אחדות אמיתית ממצב שבו אתה ודאי ב-100% בידע שלך. לא, במה שעובר לך בראש באותו רגע. אבל אם נגיד אתה אומר, אני רואה שולחן, ואתה לא בטוח בזה ב-100%, אתה לא באחדות. אוקיי. אחדות זה שאתה באחד. שזה לא אחד ואחרי אחד בלב, זה... הנה, דוגמה, הנעתי ממנו, הוא לא שתי שאלות, והוא בחר לשאול קודם שאלה שהוא לא באחדות איתה, אחר כך הוא שאל שאלה שהוא יותר באחדות איתה. עכשיו לדוגמה, עכשיו אתה יודע מה עניתי לך? כן. לפני שעניתי לך, אתה חשבת שאתה יודע מה אני אענה לך, נכון? עכשיו, אם אנחנו ניקח את מה שאתה יודע שעניתי לך, ונשים ליד זה את מה שחשבת שאני אענה לך... אם הם אותו דבר, זה... לא, לא, רגע, רגע, לא, לא, לא. אז כשאתה חשבת שאני אגיד לך משהו, המחשבה שהייתה לך בראש היא לא הייתה אחדות אמיתית, כי היא לא שיקפה את המציאות האמיתית. עוד פעם, אתה שאלת שאלה, נתתי לך תשובה. נכון? עובדתית. עכשיו, כששאלת את השאלה, אתה חשבת שאתה יודע איזה תשובה אני אתן. אתה אמרת, כל מה שאני אתן לך, אתה תגיד משהו. אוקיי? עכשיו, המחשבה הזאת שאתה לך בראש באותו רגע, היא הרחיקה אותך מהאחדות האמיתית. למה? כי היא לא שיקפה את האמת. כאילו, אתה חשבת פירוש, אתה חשבת שאם אתה תשאל אותי, אני אגיד לך משהו, וזה לא היה אמת. עכשיו, איזה מחשבה יותר אמיתית? המחשבה של מה שחשבת שאני אתן לך, או המחשבה של מה שאתה יודע שאני אתן לך? זה מה שאתה יודע שעניתי לך. אז זה נקרא יותר אחדות אמיתית. זה יותר קרוב, זה יותר אחד, אתה יותר מחובר לאמת. אוקיי, okay, עכשיו השאלה היא איך אני כל הזמן חי מתוך אחדות האמת. אני יודע שאתה מתרחק מהאחדות שקר, או אני יודע שאתה מתרחק מהשקר. שזה אומר... שזה אומר דברים כאלה, דברים כאלה, דוגמה, שאתה אומר, אני יודע מה תגיד לי. כשאמרת אתה יודע מה זה, אתה באמת ידעת את זה? למה אמרת אני יודע? לא, אני יכול...
משהו יותר אמיתי זה, אני יכול לשער, יש לי השערה לגבי מה שאתה רגיד. הנה, עכשיו דוגמה דייקת. אני יכול לשער, זה אחד, ויש לי השערה, זה משהו אחר. אתה דייקת. כי אני יכול לשער, אולי אתה לא יכול לשער. אתה אמרת, יש לי השערה, זה יותר מדויק. מה אתה מדויק? כי יש לי השערה או אני יכול לשער? גם זה לא מדויק. לא. אולי אני לא אוכל. לא, לא, לא משנה, לא, לא. יש לי השערה, זה אמת. יש לי השערה. אני יכול לשער, זה לא אמת. כי אולי אתה לא יכול לשער, אולי זה השערה לא נכונה. אבל אני יכול לשער מה יהיה. זה לא אמת. זה נקרא ככה, אתה מתקרב בסוף, אתה תראה, בסוף, אם אתה, אתה תראה את הדברים איך שהם. באבסולוטי. מה אתה אומר? מאוד פשוט, לא? כן, די פשוט. הנה, אוקיי. נגיד שעכשיו שאתה אומר, זה מאוד פשוט, נגיד. אתה חושב, אתה בטוח שזה פשוט? נכון לחשוב. כן. כן? אם זה פשוט, אז למה אתה לא עושה את זה? אני בטוח שברגע הזה אני... מה, כי הוא אמר את זה, אז מה אם הוא אמר את זה? אני קובע. איך אתה בטוח שברגע הזה זה ככה? לא, לא שמעתי. גם, אוקיי. אני בטוח שברגע נתון, אם אני מצמד לאמת, אז אני נמצא בסכת של עבדות אמיתית. איך אתה בטוח בזה? אולי אם תצמד לאמת בסוף תגיע לשקר. אוקיי, אני בטוח בזה כי זאת ההקדמה. זאת ההקדמה של... אבל מי אמר שזה נכון? אז למה אתה בטוח בזה? אתה אומר שמצד ההגדרה זה מחויב. כן. אבל זה מצד ההגדרה. ומי אמר שההגדרה מחויבת? אולי אם תצמד לאמת לכל דבר, בסוף תהיה הכי שקרן. אוקיי, אז... אז אתה לא יכול להיות בטוח בזה. כן, אבל זה סותר כמו שאמרתי. אז מה? זה כמו שאלה אחרת. אז מה? אבל אתה שאלתי אם אתה בטוח בזה. אתה אמרת זה פשוט. מי אמר שזה פשוט? אולי זה מסובך. אם זה כל כך פשוט, איך זה שלא הבנת את זה עד עכשיו? אז אני יכול מכאן להמשיך את השאלה האם זה אכן כך. אני יכול להמשיך מכאן לשאלה האם זה אכן כך. מה זה האם זה אכן כך? האם אכן הדרך להגיע לאחדות האמת היא להצמד לאמת. מבחינתי כן. תראה, השאלה היא קצת בעייתית, כי מי אמר שאתה צריך להגיע לאחדות אמת. אבל מכל הדרכים, הדרך שאני עד היום... לא, אף אחד לא אמר. לא, כי אתה מניח עוד פעם הנחה. יש אחדות אמת. שאפשר להגיע אליה, אולי אין אחדות אמת, אולי בסוף תמיד יהיה ספק. לדוגמה, מי אמר שיש אחדות אמת? אולי בסוף, לא משנה כמה תצמד לאמת, אף פעם לא תגיע לאחדות, כי תמיד יהיה לך ספק. שזה גם כן, גם בזה שהיגיון. גם להגיד שיש אחדות אמת, זה גם כן, מי אמר? אולי אם תמיד תצמד לאמת, בסוף תהיה בספק הכי גדול. אז אולי תמיד תהיה בספק בכלל. אז השאלה היא, האם... לא, אז אתה שואל, מה הדרך להגיע לאחדות האמת? אבל מי אמרות שיש אחדות אמת בכלל? כן, כן, זה מה שאני אנסה לשאול עליו, לגבי אם זה אכן אפשרי להיות תמיד ודאי לגבי כל דבר. מה אתה חושב? אז תגדיר, מה זה ודאי? מה זה ודאי? כן. מה זה ודאי? ודאי זה כמה אחוז? 100%? 100%. מה אתה חושב? לא באמת. יש לך אולי את ה... לא. למה? כי אתה תמיד תוכל לשאול, אולי לא. כן. אז למה אתה שואל? אז הנה, אתה יודע בוודאות. אולי גם זה לא נכון. אז מה נעשה? נשאל את אליה. צריך לבדוק. תשובה. לא משנה מה, אני אתן לך תשובה, אתה לא תהיה בטוח בזה ב-100%. אתה צריך לבדוק. אתה תצטרך פשוט לשבת עם עצמך ולהתחיל לראות מה האמת לפי מה שאתה מרגיש עד שבסוף או שתהיה בטוח שאין תשובה או שתהיה בטוח שיש תשובה או שתהיה בטוח שאין שאלה או שתראה שמשהו אבל אתה צריך לבדוק את זה עם עצמך זאת אומרת שאם הוא יבדוק עם עצמו זה לא מבטיח לא, אני מבחינתי יודע מה הוא יגיע בסוף הוא יגיע שאין שאלה, ומצד שני יהיה לו שאלה, והוא ימשיך לשאול, ולא יהיה באמת יהיה לו שאלה, מה שאתה רוצה יהיה בסוף. משהו לא הגיוני. אבל הוא, כדי להבין את זה, הוא צריך לבדוק. נגיד שאני אגיד לך שיש אחדות אמת, מי אמר שזה נכון? כן, יש אחדות אמת. ואני אפילו יוכיח לך, אבל מי אמר שזה נכון? אני אגיד לך, יש לו את זה כבר עכשיו, אבל אני אגיד לך, כי הוא לא חווה את זה. נו. זה מה שהוא עושה. טוב, תן לי לדבר. מה זה משנה? איך אתה יודע שהוא דיבר בהחלטיות? לא, שאני. מה אמרת עכשיו? לא, אמרתי אני לא.
ש? הוא... עזוב, בחי. בסוף אתה... בסוף אני מגיע למקום שבו גם אני כן ודאי וגם לא ודאי, וגם כל השאלה של ודאות היא לא... אין לה שום משמעות. זה מה שאתה חושב? זה מה שאני מגיע אליו. אוקיי. זה מה שאתה מגיע אליו? אז מה השאלה? אז הנה, הגעת לסוף של עצמך, וזה מה שגילית, מה השאלה? אם באמת בדקת הכי אותנטי שאתה יכול, וזה מה שגילית, אז מה אתה שואל? אז זה מקום יותר... אז זה לא נכון להגיד... מה שאתה רוצה. הלכת עד לסוף של עצמך? כן. זה מה שגילית? אז למה אתה בכלל ממשיך לחפש? אני, כשאני הגעתי לסוף של עצמי, לא המשכתי יותר לחפש. כי ידעתי שאם אני הולך לסוף של עצמי, משהו מסוים, לא חיפשתי יותר מאז, אפילו לא פעם אחת. למרות שזה לא אמת. יש לי שאלה? על זה, על זה. אותי תשאל. כן, אותך. כן. יש מצב להגיד שעוד 1,000 שנה, כן תחפש? אם אני בשכל הזה, לא. איך, למה? למרות שאמרתי לך שזה לא אמת, אני ממשיך לחפש. כבר עכשיו אני מחפש. אבל מה אכפת לך? מחפש לענות לך. לא משנה, לא משנה. בוא נתקדם. נו. תקשיב, אתה אמרת שהלכת לסוף של עצמך, נכון? אם הלכת לסוף של עצמך, מה זה אומר הלכת לסוף של עצמך? שבדקת במקום שאתה כאילו בלי שום אינטרסים, לפני המילים, מחוץ למילים, בין המילים, מחוץ לזה, באמצע, בצד שמאל, מה שאתה רוצה, עם שיפוע, הכל, וגילית משהו מסוים. אוקיי. אז אם זה מה שגילית, אז זהו, אז מה יש לך, אז למה יש לך ספק? צודק, אין לי מושג. מה אני צודק? אין לי מושג למה יש לי ספק. אז מה אתה חושב? זה אומר ש... קודם כל זה אומר שלא הצלחת לספק את הפרודקט בסוף לעצמך. אוקיי, אז... אני ממשיך, אז אתה צריך לראות מה לא בדקת מספיק טוב. תראה, אם אתה בטוח שהבדיקה שלך הייתה מספיק טובה, אז למה אתה ממשיך לחפש? כי אני לא באמת יכול להיות בטוח בבדיקה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו זורקים אותך בחדר, סוגרים אותו. נגיד לחדר הזה ריק. אתה עכשיו נגיד צריך, נגיד שאתה מנסה לצאת, לא יודע מה, נגיד אתה מחפש מזון. אתה מתחיל לעבור עם הבעין... נקודה, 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 מחפש מזון, לא מצאת מזון. עכשיו, אם תהיה משוכנע שאין מזון, פשוט תשב, תחכה למוות, אין מה לחפש. חיפשתי כבר, מה יש לחפש? שאל, שאל. אם אתה עדיין ממשיך לחפש, זה אומר שאתה לא בטוח שהבדיקה שלך הייתה נכונה. כן, בדיוק. זה... כי הדוגמה שלה... אם אתה ממשיך לרצות, זה אומר שאתה לא בטוח שעשית הכל. אם היית בטוח שעשית הכל, למה אתה רוצה? כי הדוגמה של המזון זה לא כמו הדוגמה שלנו של המציאות, זה לא... אם אתה בטוח שהבנת את המקסימום שאתה יכול להבין, בשביל מה אתה מנסה להבין עוד? אם הכוס מלאה, למה צריך למלא אותו עוד? בגלל שיכול להיות שהיא עדיין לא מלאה, ויכול להיות שהאופן שבו בדקתי הוא לא נכון. אבל אתה אומר שבדקת את ה-100% של עצמך, לא? שאני מסוגל, כן. זה לא אומר שה-100% שבדקתי הוא 100%. אבל ה-100% שלך, אתה... יש לי שאלה. אתה יכול לבדוק יותר ממש אתה מסוגל? לא. אז זה אומר שבאת מבחינתך, אבל אתה עד ל-100%, אין מה להתקדם. אוקיי. ואז אני בא לאנשים כמובן... הנה, גם זה, נגיד שהוא אומר לו, אולי כן, אולי אתה יכול לבדוק יותר מה שאתה מסוגל. זה בדיוק מה שאני אומר. ואז אני בא לאנשים כמוך ושואל, אוקיי, אולי הבדיקה שלי לא הייתה עד ל-100%, אז... זאת הבעיה, זה לא אולי. אני מנסה לשנות לך את הגישה. כדי שאתה תוכל לגלות את מה שאתה לא יודע, אתה צריך לשחרר את המחשבה שאומרת, אולי לא בדקתי נכון. זה לא, אתה לא צריך לשאול אותי אם בדקת נכון או לא, אתה צריך להבין שלא בדקת נכון, כי זה לא סיפק לך את התוצאות. זה המדד בעצם. המדד שלי היה, כל זמן שאני לא בטוח, אז אני עוד לא סיימתי את המהלך. אם אני מתלבט, תמשיך, תמשיך, יש מה לחפש. אני אומר עוד פעם, אתה שמע, אתה שואל אותי, אם אפשר להבין עוד, אי אפשר להבין עוד. אני מספק לך התשובה הזאת? כן. כן? כן. אוקיי. תפסיק לחפש. אם זה מספק אותו, לא היה משהו שמספק אותו. אם זה מספק אותך בלב שלם, אז לא היית יכול לחוות... מצד אחד זה מספק, מצד שני. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. נגיד שאני אמרתי לך, דוגמה, נגיד שאני אמרתי לך שאי אפשר להבין עוד. אמרתי לך, מה שהבנת זה המקסימום, אי אפשר להבין עוד.
עכשיו, למה לא יכול להיות שזה מספק אותך? למה לא יכול להיות שמה שאמרתי לך עכשיו מספק אותך? אני מעניין אותי במה אין מרוכזים. מה אתה מרוכז? בבתי? באוויר, בחלל שלך. אנחנו עכשיו מדברים, אנחנו באמצע שיחה, מה אכפת שמה קורה שם בכלל? צריך ריכוז, ריכוז, יש יריות, אתה מרוכז בנקודה אחת, לא אכפת לך. אני לא מחשיב לך. אני יודע. אתה טועה? לא, אני לא טועה. מה דיברתי איתו? איך אתה יודע, איך אתה יודע? אני לא יודע, מה דיברתי איתו? אני לא יודע, אולי טעיתי, מה דיברתי איתו? אני מקשיב לשיחה, מה? אה, מקשיב. מה אתה רוצה, אסתכל לך בעיניים? אתה מכיר, מקשיב. בוא נראה שתצליח, אני אסתכל לך בעיניים, אתה מדבר עם ראש. אני רוצה שתקשיב, שתהיה מסוגל לחזור למה שדיברנו. לא, זה מעניין, כי אנחנו מדברים. בסדר, אתה מפריד לי לדבר. לא, לא אומר מילה. לא, זה מעניין, כי הם כאילו מדברים עם מישהו, ואנשים פתאום הראש שלהם ברח, הלכו למקומות אחרים. אני רוצה להסתכל לך בעיה. אז תגיד לי, מה דיברנו? דבר איתו על איך הוא יודע שהגיע לסוף הדרך. לא נכון. אה? לא נכון. לא נכון? לא. זה שם אחת מה שאתה אמרת? יש וידאו. אה? יש וידאו. מה היה הדבר האחרון שהוא שאל אותי? לא זוכר. אז אתה רואה, אני זוכר. לא זוכר. אני יחדות, אתה לא זוכר, אתה רואה? כן, אתה לא זוכר. אני לא מעשתי. ואתה גם יודע שאתה לא זוכר. אה? אתה גם יודע שאתה לא זוכר. לא, ברגע שאני יודע שאני לא זוכר. טוב, טוב, המסר הוא פשוט. כן. תמשיך לרחף. טוב, אתה זוכר מה היה הדבר האחרון ששאלת אותי? שאלת... אתה שאלת אותי אם יש יותר, אמרתי לך שאין יותר. למה זה עדיין מספק אותי? לא, זה היה הרבה לפני. אחר כך כבר התקדמנו בשיחה. אני אמרתי לך שאין יותר, ואז אמרת שזה מספק אותך, ואז אמרתי למה לא יכול להיות... שזה מספק אותך. לא יכול להיות שזה מספק אותך, למה? כי את זה שאין יותר אתה ידעת גם קודם. וזה שאמרתי לך את זה עוד פעם, לא יכול להיות שבגלל שאני אמרתי לך... כאילו אפילו שאתה ידעת את זה לא סיפק אותך. אז מה, אם אני אמרתי לך את זה לא סיפק אותך? כאילו מה, תבין? אתה חשבת שאתה הגעת למקסימום של עצמך. וזה לא סיפק אותך, עובדה ששאלת אותי אם הגעת למקסימום. אז אמרתי לך כן, הגעת למקסימום. טוב, זה סיפק אותי. מה? כאילו, זה לא אומר כלום, אתה מבין? אתה עצמך כבר בדקת, אתה יודע... אתה יודע אם שאתה עם ההגעה למקסימום מספק. אתה שאלת אותי אם יש עוד, נכון? אמרתי לך שאין עוד. שאלתי לך אם זה מספק אותך, אמרת שכן. עכשיו, לא יכול להיות שזה מספק אותך, כי גם קודם חשבת שהגעת למקסימום, ובכל זאת המשכת לחפש. אז זה לא יכול להיות, וזה שאני אמרתי לך את זה, מה אני? מה אני? אני רק בן אדם. אז אמרתי לך, אז מה אם אמרתי לך? מה זה אומר? זה לא אומר כלום. מה הבנת? שאני כבר קודם ידעתי שזהו, הגעתי לגבול, וזה לא סיפק אותי. וזה שאתה עכשיו חזרת על זה. משהו שכבר ידעת. זה לא באמת מוסיף שלנו. לא, זה מוסיף אולי משהו, אבל לא יכול להיות שזהו. הפסקת לחפש כי אמרתי לך שאי אפשר להבין יותר, אז מה? תבין, אתה לא מרוכז. האמת שזה כן יכול להיות. איך זה יכול להיות? סוג של קונפירמיישן. מה, כן? ולמה זה לא יכול להיות? כי רמת העוצמה של הידיעה היא לא גדלה באופן דרמטי. זאת אומרת, קודם, מגוף ראשון ידעת שסיימת. חשבת שסיימת. עכשיו, מישהו מבחוץ עליך אמרת שסיימת. כמה זה כבר יכול להוסיף? זה לא שבתוכך פתאום גילית שסיימת, אתה מבין? אני אגיד לך למה הדבר דומה. אני אגיד לך למה הדבר דומה. כשאני חיפשתי את עצמי, גם אם אלוהים היה אומר לי אין מה להבין, הייתי המשיך לחפש. ואחרי שסיימתי לחפש את עצמי, גם אם אלוהים אמר לי יש מה להבין, לך תבין אתה, אני אין לי מה לחפש, אתה מבין? זה ההבדל. כי אני החלטתי אם הבנתי או לא. בדוגמה של החדר, בדוגמה של החדר אני מחפש את האוכל בכל מקום, ואני אומר, תשמע, אולי יש איזה מילה סודית, איזה סומסום מפתח שפותח איזה פתח בתוך הקיר, ופתאום יש את האוכל. כן, אבל אתה לא ממשיך לחפש בחדר. לא, לא, ואז אני שואל אותך, אם אתה מכיר אולי איזה סומסום מפתח כזה, או איזה משהו אחר, או דלת סתמים, או כל דבר. אתה אומר, לא, גם אני לא מכיר. למה אמרתי שאני לא מכיר? אתה שאלת אם סיימת לחפש, אם הבנת את המקסימום, ואמרתי לך שכן. כדי להראות לך שזה לא מספק אותך. זה הדלת סתרים, זאת הדלת סתרים. הדלת סתרים זה שתמשיך לחפש. תחפש מה לא חיפשת מספיק טוב. תחפש למה אתה לא מסתפק במה שחיפשת. תחפש איפה מה שחיפשת לא מספק אותך. זה הדלת סתרים. הבנת? כן, לקחת את העניין של הספק ולראות ממה הוא נובע. תעשה לו זום אין. נגיד שאתה בטוח ב-99%.
תיקח את האחוז שאתה בספק, תעשה לו קלוז-אפ, תגדיל אותו ותבדוק מה יש בתוכו מאחורה. הוא הדלת סתרים שלך. זה חלק קטן בחדר שאולי בכל זאת... לא, אולי איפה שאתה יושב לא בדקת. עכשיו מההתחלה, תסתכל. אני אומר עוד פעם. בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? לדעת ש... שחיפשתי בכל מקום שאפשר. אבל איזה שאלה זאת? אבל אתה יודע שלא חיפשת בכל מקום שאפשר. אתה יודע שאתה לא חושב שחיפשת בכל מקום שאפשר. נכון, כי אני בספק. אני מסביר לך עוד פעם, כשאתה קם בבוקר, אם אתה יוצא מנקודת הנחה שאתה עשית את המקסימום שלך, זה לא מאפשר לך להמשיך לרוץ קדימה, ולצערך הרב, אתה לא באמת חושב שעשית את המקסימום, ולכן אתה מבואס מזה שאתה לא רץ קדימה. אתה צריך לפחות 50-50 לעשות. כמה אתה חושב שנתת את המקסימום? 100%. אני חושב ש-100. יפה, אז אתה צריך להוריד את זה לפחות ל-50. שיהיה לך 50. איך יכול להיות? אתה לא מבין עוד פעם. שאמרת 100, אתה מקווה שעכשיו אתה עדיין חושב שבלעד אתה עד הסוף ב-100%? במידע הזה? מה אתה כרגע חושב? שכמה בדקת עד הסוף? 100%. אז למה יש חס... אז למה... אז מאיפה נובע הצורך להבין עוד? אי אפשר... לפי מה שאתה אומר, אי אפשר להבין עוד. אני יודע, אבל אתה אמרת שבדקת 100%, זה תראה את התשובה לשאלה הזאת. תראה, מה בדקת ב-100%? להבין תהליכים במציאות, להבין 100%? נגיד שכן. כן או לא? אני עבדתי רק עם... יש לי שאלה, אתה מבין ב-100% את המצב שלך? אם לא, אז לא בדקת ב-100%. אני ניכנס לזה, סכנר שלו. למה אם? מה זה אם? אני שאלתי שאלה, אתה מבין את המצב הנוכחי שלך ב-100%? אז איך אתה אומר שבדקת ב-100%? אז איך אתה אומר שאתה מבין את עצמך ב-100%? אם אפילו מה שקורה לך עכשיו אתה לא מבין את זה. אני לפני 2 דקות שאלתי אותך, אם אתה, אם בדקת 100%, אמרת לי 100%, נכון? מה בדקת ב-100%? במקרה שלי ספציפי? אז מה, שמעת 100%, 100% מה? מה עשית בדיקה של 100%? זה לגבי השאלה מי אני? אוקיי, ויש לך 100%, ואתה מבחינת לך 100% בדקת. כן. אוקיי, מי אתה? יש לך הבנה שלמה על מי אני? אתה יכול להבין יותר על מי אני? לא, אין מה להבין. אתה מבין שאם... טוב, אוקיי, אין מה להבין, אוקיי. עכשיו, כשאני שואל אותך, תתרכז טוב טוב, כשאני אומר לך, תסביר לי מה קורה לך, מה קורה איתך, ואתה אומר לי, לא יודע, זה אומר שיש משהו על האני שלך שאתה לא יודע. נכון או לא נכון? נכון. אז איך טוב שאתה יודע 100% על האני שלך הכל? האני שלך, אתה יודע הכל עליו? תענה למה שאלתי, האני שלך, אתה יודע הכל עליו? אני יודע על האני הכל, כן, אבל המצב שלי הוא לא רק כולל את האני. אני כן יודע הכל על מי אני, אבל המצב שלי הוא לא כולל רק את מי אני. כשאני שואל מה האני שלך, מאיפה לאני, יש לי שאלה, יש לך ספק אם אתה יכול להתקדם יותר? בשאלה הספציפית לא, בשאלה אחרות כן. לא, בשאלות אחרות, באופן כללי, בחיפוש הכללי שלך, אתה חושב שאולי אתה יכול להתקדם, יש לך ספק, אולי אתה יכול להתקדם יותר? כן, אני יודע... הספק הזה של מי הוא? בוודאות. אוקיי, הספק הזה של מי הוא? של האני. של מי למי יש את הספק? נכון, לא. אז אתה לא... אוקיי, ולמה יש לו את הספק? למה יש לך את הספק? מה, אתה צריך לתת לא ספציפית על האני? לא, למה יש לו ספק? אם אתה בטוח, אם אתה יודע את המקסימום שאתה יכול לדעת על האני, אז אני שואל אותך, בתור אחד שיודע 100% על האני של עצמו, למה יש לך ספק? למה יש לך ספק אם אתה יכול להתקדם יותר או לא? בגלל שהאני זה לא כל מה שיש. האני זה לא כל מה שיש. אבל למי יש את הספק? לאני. למה לאני יש את הספק? מה זאת אומרת לאני זה לא כל מה שיש? אבל אם אתה חושב שנתת את עצמך ב-100%, לאיפה אתה יכול להמשיך להתקדם? לא, לא ברור בנושא, עוד פעם. אני יודע מה אתה אומר, אם בדקת את הדבר האחד הזה עד הסוף, אז למה זה לא מתבטא? לא, אז קודם כל אתה מתכוון שלא בדקת את הכל עד הסוף. כן, בדקתי משהו ספציפי עד הסוף.
אוקיי, בדקת ספציפיה לסוף. איך אתה יודע שזה הסוף? לספר את התהליך? לא. איך, מי אמר לך זה הסוף? אולי יש עוד סוף אחר. לא, לא, איך בדקת? איך אתה יודע שזה סוף? אולי זה לא הסוף. כי אני עשיתי את ה-100% ואין לאן להמשיך. איך אתה יודע שאין לאן להמשיך? כי אין לאן להמשיך. איך אתה יודע? אני לא מכיר עוד איזושהי דרך. לא מכיר. זה אומר שאין לאן להמשיך? זה נגיד נקרא להיות באחדות אמיתית או שקרית? מה יותר אמת? אני לא מכיר איך להמשיך או אין לאן להמשיך? מה אתה מרגיש יותר אמיתי עבורך? אני לא מכיר. אז למה אמרת אין לאן להמשיך? אתה זה נקרא לשקר. אתה אומר אין לאן להמשיך, זה אבסולוטי. אני לא יודע ואני לא יודע, סובייקטיבי. מה אתה אומר? אכן להגיד, אני לא יודע לאן להמשיך, זה יותר מדויק, זה יותר קרוב לאמת. אז הגעת לסוף של עצמך במשהו? אני, מה שאני מנסה בשיחה הזאת לעשות, זה לעורר אצלך את הספק, להכרות אותו מחדש. אז זהו, הספק יכול להיות תמיד בקטע של האם קיימת עוד דרך לחפש. זאת אומרת, יכול להיות. יש משהו שאתה לא בספק לגביו? אמרתי לך, השאלה... שמה איתו? מה עם השאלה הזאת? אין ספק, כי אני לא מכיר... אין ספק, איזה אין ספק שמה? אין ספק אם אפשר להבין יותר או לא? כן. אולי אפשר להבין יותר? זה אפשרי, אבל אני לא מכיר עוד דרך, אז אני לא... אז? אם הייתי מכיר עוד דרך שלא בדקתי, אז אין לי ספק, כי יש עוד דרך שאני יכול ללכת בה. ואם אתה לא מכיר, זה אומר שאין עוד דרך? לא, זה לא אומר את זה. נו, אז איך אתה בטוח שאתה לא צריך להמשיך לחפש? אני פשוט לא מכיר עוד בתור בן אדם, עוד יכולת שכלית או עוד איזושהי אופציה. אוקיי, אבל תן לי שואל עוד פעם, אתה בטוח ב-100% שאתה לא יכול לדעת יותר מי אתה? במסגרת הכלים שכרגע עומדים לרשותי? לא. במסגרת הכלים שכרגע עומדים לרשותי? לא. אולי יש כלים שעומדים לרשותך שאתה לא מכיר, שאתה לא משתמש בהם מספיק? יכולים להיות. נו, אז איך אתה אומר שלא? ואולי תחפש עוד כלים? אולי יש לך פוטנציאל של כלים, רמת הפוטנציאל עוד כלים? אז אני שואל אותך אם יש עוד כלים. לא, אני שואל אותך, תקשיב, אני מסביר לך שמה שחוסם אותך מלהתקדם קדימה, זה הדברים שאתה בטוח בהם. החוסר דיוקים שלך בראש, אין אפשרות או אני לא מכיר אפשרות. הכלים הקיימים הוא הפוטנציאל של הכלים הקיימים. ההבנות הבסיסיות האלה הם אלה שתוקעות אותך. זה המחסום שלך, זה אתה הגעת, זה הקיר. הקיר שהוא אומר, אני הבנתי. זה הקיר הזה, הוא עומד בינך לבין מה שלא הבנת. מה שעומד בינך לבין מה שעוד לא הבנת, זה עצמך, זה ההבנתי. הביטחון שלך בהבנתי הוא הגרוע מכל. כמו שדתיים מאמינים באלוהים, אתה מאמין במה שהבנת. הבנתי גם כולל לא הבנתי, כן? גם שני, כולל גם לא הבנתי. אתה בטוח שלא הבנת? אז זה גם הוא עומד באמצע. גם שני, מה שאתה בטוח בו. אז אני מנסה איתך לעזור לך לפתוח את הפתח לשלב הבא. עכשיו, כל אחד שיש לו איזה משימה, זה לא משנה, אני מדבר איתו על הנושא הספציפי שלו, אבל זה נכון לכל משימה, כל משימה שאתה רוצה לעשות עוד, ואתה אומר, אני כבר בטוח שעשיתי הכל, אז מלבישים את זה אותו דבר. אם אתה בטוח, למה יש ספק? מאיפה נובע הרצון? זה אותו דבר. יש כל דבר שבינן בטוח, מה, אני לא יכול יותר, אז מאיפה נובע לך הרצון ליותר, אם אתה לא יכול יותר? זה בדיוק עכשיו, ומה אני עושה איתו את התהליך? שבמקום שהוא בטוח שהוא כבר הבין, לראות שהוא יכול להבין יותר. ומה שזה אומר שכל אחד במקרה שלו, שבמקום שהוא בטוח שהוא לא יכול יותר, את זה לזעזע. את המקום של אני בטוח שאני לא יכול יותר, את זה לתת לזה מכות. ואז אם זה לא יישבר,
אז תהיה בטוח שאתה לא יכול יותר, ואז לא תרצה יותר. ואם זה יישבר, אז תוכל עכשיו להמשיך הלאה לנסוע. כן, אז ממשיכים. אמרת שאתה בטוח בזה ש... אני בודק מה הדבר שאתה הכי בטוח בו, ואותו נשבור. מה אתה הכי בטוח? אמרת שבמסגרת הכלים הקיימים שלך? יש גבול עד כמה אני יכול להשתמש בהם. ולהביא לתשובה. איך אתה יודע שיש גבול? אולי אין גבול. סתם, זה מעניין, אתה מוציא מילים מפה, איך אתה יודע שיש גבול? אני יכול לעשות חקירה עליהם עצמו, על הכלים. כן, ו? והכלים... אתה יכול להוכיח שיש גבול לכלים האלה? רק כשאני יוצא מתוכם, רק כשאני מגיע... מה? רק כשאני... כאילו, רק כשאני מגיע על הקצה שלהם, או... אתה עכשיו בקצה שלהם? עכשיו, בשנייה הזאת, כן? לא, אז למה אתה אומר, אז למה אתה אומר שיש להם גבול אם אתה לא רואה עכשיו ומוע עניך את הגבול? אתה אומר, יש גבול, אתה עכשיו רואה את הגבול? אני יכול לחוות את הגבול. עכשיו, כשהוצאת מהפה את המילים, יש להם גבול. זה היה באחדות, אתה ראית את הגבול, אמרת, יש, כמו אתה אומר, הנה קיר, אתה אמרת, הנה יש גבול, כאילו ראית את הגבול? אתה מבין מה אני אומר? זה נקרא אחדות, יש. מאחורי יש טלוויזיה. יש פה טלוויזיה, אני לא רואה. יש. אני יכול להסתכל. אבל זה לא אחדות. ויש, אני רואה עכשיו. כשאתה אומר, יש גבול. אתה רואה את הגבול? או שאתה אומר, ראיתי פעם את הגבול, יש גבול. Okay. זה לא אחדות אמיתית, זה לא אמת. אם היית אומר, זכור לי ש... או אני זוכר ש... אבל לא אמרת, אמרת, יש גבול. אולי אין גבול, אולי התבלבלת, אולי הזיכרון שלך מתעתע אותך. אולי גם קודם לא ראית נכון. אז מה אתה הכי בטוח? עכשיו, כל אחד שיקח את מה שהוא בטוח, ככה. הוא חווה סוג של עצירה בחיפוש. והוא חווה שהוא עשה את המקסימום שהוא יכול, ואף על פי כן הוא ממשיך לרצות נוסף. ואני אומר לו, הטיעון שלי אומר, זה שמה שהוא חושב שהוא עשה, זה עוד לא מספיק. עכשיו, כל אחד יכול לקחת את זה על הזוגיות, על הכסף, על מה שלא רוצה, ולראות מה אני הכי בטוח, ובזה, וכאילו להלביש את זה. כאילו, על זה להטיל את הספק, ואז מזה אתה יכול לראות את הבא אחריו. אתה מדבר על גבול אובייקטיבי, או גבול של הבן אדם? אם הוא היה בטוח שיש גבול, הוא היה אומר, אני עכשיו מרגיש שיש גבול, הוא לא היה מנסה להתקדם קדימה. כן, הוא לא היה מנסה להתקדם, אני יודע שאני לא יכול יותר, כאילו, כשהוא אומר את זה, הוא רואה את זה, אז אין מה להילחם במציאות. לא, השאלה אחרת היא מגיעה למסקנה הזאת. תקשיב, כשאני נגיד אומר אני לא יכול, אני רואה בעין שלי את הלא יכול. אני כאילו רואה. אתה רואה, רואה? רואה. עכשיו, זה לא רואה בקיר, כי הקיר זה לא רואה, אולי אני מדמיין. קיר זה לא רואה. זה חושב ש... כשאני אומר רואה, הכוונה היא רואה רואה, לא קיר, קיר זה סתם, אני אומר יותר מהקיר. אתה לא מתבטא את הראייה. בהבנה. זה יותר חזק מקיר, כי קיר זה בחוץ, אני מדבר על הבנה פנימית. אתה מבין שיהיה רואה. אתה מבין שיהיה. אני כרגע חווה את זה, זה לא כאילו ראיתי, אני זוכר שעשיתי לפני שנה, לא, לא, זה עכשיו. זה נקרא אחדות, אחדות זה שאתה מדבר על מה שעכשיו קורה, לא על מה שקרה אתמול. אתה אומר למישהו, אני רוצה, עכשיו אני רוצה, ולא רציתי אתמול. למה אתה אוכל? כי אני רוצה לאכול. רגע, אתה באמת רוצה לאכול, או שאתה רק רצית קודם ואתה שכחת שלא רצית כבר? תראה, זה אחדות, אחדות שאתה רוצה, אתה באמת רוצה את זה. אתה מבין שאתה באותו רגע, אתה רוצה או לא רוצה. לא כאילו בהמשכים של הקודם. אתה יכול קצת לסכם לי את זה? לא. טוב מאוד, עכשיו נתחיל מההתחלה. מה אתה הכי בטוח? אני רוצה לקחת את הדבר שאתה הכי בטוח, ושתצא מפה שאתה לא בטוח, או פחות בטוח. מה אתה הכי בטוח? אם אתה שואל אותי, מה שאתה הכי בטוח הוא זה שעומד בינך לבין הלאה. שאחרי אתה מקדים את זה. אם עכשיו הייתי לוקח את סך כל החוויות שלך, את סך כל התובנות שלך, ואומר על מה אתה הכי מוכן להאמר, כאילו אם אתה עכשיו צריך לשלוח מישהו לקרב, להבנה, איזה הבנה אתה זורק לשולחן, אומר, היא תנצח את כולם, היא הכי אמיתית. על זה שיש עכשיו חוויה. יש עכשיו חוויה. מה עם הקודם של האני, של הלא אני, מה איתה? אתה פחות בטוח בין? זה ידע יחסי יותר, אני יכול לחוות את זה, אבל... רגע, אבל אמרת 100%. איך הגעת מ-100%, איך 100% הפכת ליחסי? אני
אתה קודם אמרת ש-100% בדקת את הכל. אם בלם באמת בדקת 100%, אם הוצאת מפה את המילים 100%, איך פתאום הלבשת לזה את המילה יחסי? כי זה לא באופן קבוע בחוויה שלי. זה לא באופן קבוע בחוויה. מה לא באופן קבוע? ודאות של 100% לגבי כל... אז למה אמרת 100%? כמה אחוז מהזמן זה קבוע? כמה זה אחוז מהזמן אתה חווה את זה? אני לא יכול להגיד לך כל כך במספר. זרוק. 10, 30, 87, פחות מ-100? אין לי מושג. אבל פחות מ-100%, אתה לא? אז למה אמרת 100%? הידיעה היא כש-100%, זו החוויה. אתה קודם אמרת שאתה יודע ב-100% שנתת את ה... כן, אבל זה לא מתבטא. אבל כשאמרת את זה אני יודע, אתה באמת... אז כנראה שלא דייקתי. אז לא דייקתי. שלא הבנתי. עכשיו שאתה אומר שלא דייקתי. רגע, מה לא דייקת? לא, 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 אין מה להסתבך. אתה אמרת שמבחינתך אתה נתת את המאה אחוז שלך להבנת האני. ו? עכשיו אתה אומר שזה רק יחסי בכלל. לא, לא, החוש או היכולת להבין הם של 100%. עכשיו, ברגע נתון, עדיין יכול להעלות ספק. אוקיי. אז איך אתה יודע שנתת 100%? הגעתי לקצה של היכולות שעומדות לרשותך. איך אתה יודע שהגעת לקצה של היכולות שעומדות לרשותך? תראה כמה שקרים. הגעתי, זה נגיד שזה אמת, לא אומרים לאיפה, לקצה, זה מי אמר זה הקצה, של היכולות שעומדות לרשותך. מאיפה אתה יודע איזה יכולות עומדות לרשותך? אולי יש עוד יכולות שעומדות לרשותך ולא השתמשת, ואולי גם ביכולות שעומדות לרשותך לא הגעת לקצה. איך החלטת שהגעת לקצה של היכולות שעומדות לרשותך? אולי יש עוד יכולות, ואולי ביכולות הקיימות עוד לא הגעת לקצה. נכון, יכולות להיות עוד יכולות. אז למה אתה אומר הגעתי לקצה של היכולות עומדות לרשותי? כי אני לא מכיר את היכולות שלא עומדות לרשותי. נגיד שאתה לא מכיר, האם זה שאתה לא מכיר את היכולות שלא עומדות לרשות, אתה לא מכיר את היכולות האחרות שאולי עומדות לרשותך, האם זה הוכחה לכך שהגעת לקצה של היכולות עומדות לרשותך? אוקיי, אני אדרק. כן? הגעתי... החלטה שאתה לקצה, החלטה שאתה בקצה. לא, תדרק את זה. זה כן? ב-100%. וחוץ מזה, הוא לא אמר היכולות שידועות לי, הוא אמר היכולות העומדות לרשותי. כן, כן, בגלל זה אני אדרק את זה. לא, תדרק, אתה היית צריך לדרק קודם. הייתי צריך. סתם, אתה לא צריך לדרק, אתה צריך שהראש חיים מדויק. אל תדרק, כשיהיה מדויק. אוקיי. הגעתי לקצה היכולות שעומדות לרשותי, או שאני יודע שעומדות לרשותי, או שאני מכיר. אני אתן לך דוגמה מה זה נקרא אחדות. כשאתה מוציא מפה שלך את המילים, הגעתי לקצה של היכולות שידוע לי שעומדות לרשותי, נגיד שאתה אומר את זה, אתה צריך שכשאתה אומר את זה, לדבר מאותו רגע, שבאותו רגע אתה לוקח את היכולות עומדות לרשותך, באותו רגע אתה מנסה לבדוק מי אני, באותו רגע אתה בודק מי אני, ואז אתה מתאר לי מה קורה כרגע. אתה כרגע בדק, בשנייה שוצאת את זה מהפה, בדקת, לקחת את כל היכולות שאתה יודע, ניסית לבדוק, ואתה תבין, אתה מדבר איתי משהו שקרה שם. כן, אני מנסה לך לעשות ברגע נכון את הלך הזה. אני אסביר לך איך לעשות. על ידי זה שאתה לא אומר דבר שהוא לא אמת. כשאתה מוציא מהפה את המילים, אני בטוח ב-100% ש... הגעתי לקצה של היכולות שידוע לי שעומדות לרשותי כרגע. אתה צריך להגיד, נראה לי שהגעתי ל-100%, כי אתה לא כרגע בבדקת. כי אתה לא כרגע בדקת, אולי שכחת, אולי נוצרו לך יכולות חדשות, אולי היכולות הקיימות גדלו בפוטנציאל נגיד. מה אתה אומר? שהבנתי שאני צריך לדייק הרבה יותר. ואם אני רוצה לדבר מתוך אחדות אמת, אני חייב... ומה אתה הכי, אתה בטוח בזה? מה אתה הכי בטוח? אם עכשיו אני אומר לך, מה אתה הכי בטוח? מה אתה הכי בטוח? אמרתי לך, עצם הקיום של החוויה. איזה קיום? אוקיי. מה זאת אומרת? לא הבנתי במה אתה בטוח, שמה? שיש עכשיו חוויה סובייקטיבית. איך אתה בטוח? כי אני חובר... מה זה אומר חוויה סובייקטיבית? זה לא שאלה של מילים. הנה, תראו, מה? זה לא שאלה של מילים. רגע, תסביר לי מה אמרת. אתה בטוח ש... יש עכשיו חוויה סובייקטיבית. מה זה אומר יש עכשיו חוויה סובייקטיבית?
עכשיו תקשיב, כשאני אומר לו, תסביר לי מה זה אומר יש, הוא בעצם צריך להסביר לי מה זה אומר אין. ואז הוא מסביר לי מה זה אומר אין, אני אגיד לך אתה בטוח שיש. אוקיי, תסביר לי מה זה אומר יש, חווה סובייקטיבית. כדי להסביר יש, הוא חייב להשתמש בהן. נכון. אז אני אגיד לך אתה בטוח שיש ואין. אני מסוגל לתפוס יש ואין. אתה אמרת, אני בטוח שיש חווה סובייקטיבית. מה זה אומר? כששאלת, זה אומר שאני יכול לתפוס יש ואין, וכרגע אני תופס... יש, אתה יכול לתפוס יש ואין. כן, אני יכול להשתמש בשכל של הנפרדות. לא זה שכל של הנפרדות. מה אתה יכול לתפוס יש ואין? מה זה אומר לתפוס יש ואין? להבדיל בין משהו מול ההפך שלו. אוקיי, וכרגע? כרגע, מתוך ההבנה הזאת, אני יודע שיש משהו. המשהו הזה, אני קורא לו... איך אתה יודע שיש משהו? לא הבנת, אולי אין משהו? אמרת שאתה יודע שיש חוויה סובייקטיבית. כן, אני לא מדבר על מציאות, כן, אני מדבר על חוויה. אני לא מדבר על מציאות, אני מדבר על חוויה. כן, אבל אתה מבין שאם אין שום דבר, אז גם אין חוויה סובייקטיבית. תראה, למה אתה לא סובייקטיבית? תגיד את זה באופן אובייקטיבי. אם אתה בטוח בזה, אז תגיד, אני יודע... זה פשוט השם, אני יכול להגיד קואליה. לא, אז תגיד, נו, אז לא, אבל מה המשמעות שהוספת את המילה סובייקטיבית? אני יודע שיש חוויה סובייקטיבית. לא, פשוט זה השם, זה... מה זה אומר אני יודע שיש חוויה? מה זה אומר אני יודע שיש חוויה? מה זה אומר? זה מה שאני חווה לחוויה ויכול לספר עליה. ולא מה? מה אתה שולל? איזה אופציה אתה שולל? את זה שאני לא חווה אותה. ואולי אתה לא חווה אותה? אני לא יודע איך... אני לא יודע מה ששאלתי בסך הכל. לא. אה? לא, אני לא אולי לא חווה אותה. מה? אני לא אולי לא חווה אותה. אם אתה לא אולי לא חווה אותה, אם לא היית חושב שאולי אתה לא חווה אותה, לא היית יכול לדעת שאתה חווה אותה. אם אתה אומר, אני יודע שאני חווה אותה, ויש לזה משמעות כלשהי, זה לא שאתה גם חושב את ההפך. אם בן אדם אומר, אני חושב שאני לא יכול, זה לא שהוא חושב שהוא גם יכול. אם הוא לא יכול לחשוב שהוא יכול, הוא לא יכול לחשוב שהוא לא יכול. אבל לפי הרגע אמרת שאי אפשר לדבר מתוך אמת אובייקטיבית. כן? לא הבנתי. אמרת שברגע שאתה אומר, אתה לא אומר משהו שהיה... מה נושא השיחה עכשיו? אתה יודע מה נושא השיחה? נושא השיחה זה לקחת את מה שהוא בטוח בו ולגרום לו להיות בטוח בו, זה הכל. לא אכפת לי מה האמת, הוא בטוח שלא יהיה בטוח. לא אכפת לי מה בכלל, יש אמת, אין אמת, לא מעניין. אמר שהוא בטוח, ניקח לו את זה. אליעד, המשפט שאמרת עכשיו... ואז מה תקבל בתמורה? כלום. עכשיו המשפט הזה, אם אני אומר שאני יכול להרים את הקוסמה, זה אומר שאתה יכול לחשוב שיש את האופציה שאתה לא יכול. אם אתה לא, לא, אני אתן לך דוגמה. אם אתה נגיד אומר מילה בסינית ואתה לא יודע מה זה אומר, אתה לא יודע מה זה אומר, אבל אם אתה אומר נגיד שולחן, אתה יכול להגיד שיש פה שולחן רק בגלל שאתה יכול לדמיין שאולי אין פה שולחן. יש פה משהו אחר. אם לא היית יכול לחשוב שיש פה משהו אחר, אז לא היית יכול להגיד שיש פה... לא היה משמעות למילה יש שולחן. משמעות זה רק ביחס למשהו אחר. כשאתה אומר, אני בטוח שיש חוויה, אם אתה מבין מה אמרת, אם אתה מבין מה אמרת, אתה בטוח שאין חוויה. זאת אומרת שבתוכך אתה גם יכול לחוות את האין חוויה. ואז השאלה היא, איך אתה יודע שיש חוויה? אולי אין חוויה. מה הבנת אתה? ברגע שאני אומר על משהו שהוא ישנו, זה מתוך ההנחה שאני יכול גם לתפוס את ההפך שלו. לדוגמה אם אני... לא, אם יש לו משמעות עבורך, לא. חייב לתפוס את ההפך שלו. אם אתה, כשאתה מוציא מילה מהפה, או כשאתה שומע משהו, אם יש לזה משמעות עבורך, זה אומר שהמשמעות היא ביחס להפך שלו. זה... תבדוק את זה. בזכות זה שאני מסוגל לתפוס את היש חוויה. יפה, אז איך אתה בטוח שזה החוויה האמיתית ולא ההפך שלו? זאת אומרת, אני בטוח שיש חוויה סובייקטיבית, ואתה מבין אפילו מה אתה אומר. אז אם אתה מבין מה אתה אומר, זה אומר שאתה לא בטוח בזה. כי באותו הרגע אני לא תופס גם... אתם שמעתם, אם אתה מבין מה אתה אומר, זה אומר שאתה לא בטוח בזה ב-100%. אז כנראה, אם אתה מבין לאיפה, או אם אתה מבין משהו, אז אתה לא בטוח בזה ב-100%. שהאמת נמצאת בשביל. כי אם אתה מבין משהו, זה אומר שאתה חושב שיש גם הפך, ואז אתה לא בטוח שמה שהבנת נכון. אם אתה אומר, הבנתי ש... אז יש גם הפך. אז איך אתה בטוח שזה נכון? מה אתה צוחק? בוא ננסה לדייק כזה. מה? כבר? אלי, אני רוצה להגיד, אם אני מדבר, בכלל להחזיק מה. כל ליבוד זה הדרה. אין לו מה להחזיק, אה?
מה אתה רוצה להחזיק? מי יחזיק? כלום. אתה כלום, איך תחזיק? אפשר לנסות לדייק את זה? כן, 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 זהו, זהו. כל דיבור זה לא הגדרה. כל מחשבה זה הגדרה. נכון, אתה לא בטוח. מה שאלתי אותו, מה הוא בטוח? הוא נתן לי את התשובה חמית, הוא התאמץ, אמר בוא ניקח 0% סיכון, אמר אני בטוח שמשהו קיים, שיש חוויה סובייקטיבית, לא יודע מה אמר משהו. אמר בוא ניקח את הדבר שלא יכול להיות שהוא לא נכון. אז אמרתי לו, אם אתה מבין מה אתה אומר, אז אמר שאתה גם חושב על ההפך. איך אני מדייק את זה? אתה לא עונה, פשוט לא עונה. ומה שאומר לך זה לא מדויק, כי הוא ענה. אתה לא עונה, אתה לא חושב שפיר. אתה לא מבין שהוא לא צריך לענות לי, הוא צריך לענות לעצמו. כשעכשיו יש לו בעיה בחיים, והוא שואל את עצמו, אני בטוח, השאלה מה הוא בטוח. כשאני אומר, אני לא עונה, כשאני אגיע למקום שאין לי מה לענות, הגעתי לקצה. בטוח. זאת אומרת, אתה לא בטוח. אם שאלתי לך אתה בטוח, ואמרת כן. נשאל אותי עוד פעם. מה אתה רוצה שאני אשאל אותך? טוב, טוב, תמשיך לשתות. כמו עושה זה חזק. כן. אני בסך הכל העליתי לך את הרף של האינדיקציה של הוודאות. עד היום, מבחינתך ודאות היה משהו. מבחינתי ודאות זה שאתה לא יכול להבין מה אמרת. אם אתה מבין מה אמרת, אתה לא בוודאות. כי יש למנגנון שלך את היכולת לחשוב אחרת. ההפך. כן. עושר מוחלט זה כאשר אתה לא יכול להיות... מה? עכשיו, לדוגמה, עושר מוחלט זה כשאתה לא יכול... זה שכאשר המנגנון שלך לא יכול להיות לא בעושר. זה באותו רף, באותו אינדיקציה. אתה לא יכול לתפוס את המצב של חוסר משהו מוחלט. לא. בוא נדבר על הבנה. הבנה מוחלטת היא כאשר אתה, מי שאתה חושב שאתה, לא יכול לחשוב אחרת ממה שאתה חושב. זאת אומרת, אם אתה יכול לחשוב שונה ממה שאתה חושב, אז אתה לא בטוח על זה באופן מוחלט. אם מבין, עכשיו, כל פעם שאתה מבין מה, כל פעם שאתה מבין משהו, זה אומר שאתה לא בטוח בזה באופן מוחלט. כי אם אתה מבין, זה אומר שאתה יכול לחשוב אחרת. אז אם אתה יכול לחשוב אחרת, אז אתה לא יכול להיות בטוח שמה שאתה חושב זה נכון. אבל אמרת בעצם שאם אתה יכול לחשוב, אז אתה כבר יכול לחשוב אחרת. אז מה שאתה אומר עכשיו זה בלתי אפשרי. אני חושב שזה גם בלתי אפשרי. לא אכפת למה שאתה רוצה, אתה בטוח בזה? אני שואל אותך. למה אמרת זה בלתי אפשרי? כי שאל, האם זה בלתי אפשרי? אבל לא שאלת, אתה אמרת. לא צריך. שואל אותך שאלה, אתה אומר שאי אפשר לחשוב משהו. אני רוצה להסביר, כשאני חיפשתי את האושר, אני חיפשתי דבר שהוא קורא לו בלתי אפשרי. לא יודע אם הוא החליט בלתי אפשרי, כך הוא החליט. בכל מקרה, אני חיפשתי אושר, אני אמרתי אני רוצה אושר עם תעודת ביטוח. ותעודת ביטוח פירושו, 100%, אני רוצה את ה-100%. מה זה אומר 100%? שהמנגנון של עצמי לא יוכל להיות במצב של לא מאושר. אתה משווי את המנגנות של חיפוש האושר, באותו רגע נגמר... לא, זה משמעות האושר. לא, אם אני עכשיו חפש... ברגע שקיבלתי את זה, הפסקתי להיות מאושר. אז הפסקת את המנגנות... כי אני לא יכול להיות מאושר, כי אם אני לא יכול להיות לא מאושר, אז אני גם לא יכול להיות מאושר. לא משנה את המנגנות... עוד פעם, באינדיקציה, אני מסביר לך את הרף, את הרף העליון. הרף העליון, אמרת, אני רוצה להיות מאושר, אבל כל כך מאושר, שאני לא יוכל להיות לא מאושר. שאני לא יוכל לדעת מה זה סבל. שגם לא מבין מה זה סבל, לא מבין. אבל אז מה שקרה, שכשאתה מקבל את זה, אתה גם מאבד את האושר, כי אתה לא יכול להיות מושם, כי אתה לא מבין מה זה סבל, אז אתה לא יכול לחוות אושר. עכשיו, לא, חיפשתי את זה, זה גם בחיפוש של ההבנה, זה אותו דבר, אני רק מעלה את הרף. רגע, אבל יש לך את זה בספר כתוב. מושר, זה לא מושר, אתה לא מושר, אתה פשוט לא מתעסק. לא מושר, אבל לא מושר. זה לא אישו יותר. לא, זה אומר שעכשיו אפשר להתעסק בזה בלי באמת להתעסק בזה. אני מתעסק בעיקר בנושא של אושר, לא? אני אפילו מבין, כשמישהו אומר שהוא סובל, אני אפילו מבין אותו. אז אם אתה מבין, אז מה שאתה לא מבין באותו רגע. אז מה זה אומר? שאין טעם לשאול אותי, כי אני לא מבין. אם אתה שואל מישהו והוא מבין מה שאלת, אז הוא אומר שאין לו את התשובה. אם אתה שואל מישהו איך להיות מאושר, והוא מבין מה שאלת, זה אומר שהוא לא מאושר, אז איך הוא ייתן לך להיות מאושר? וגם אם יש לו את התשובה, זה לא אומר שלי יש תשובה. זה ברור, אבל לא. אם זה ברור... טוב, מה שאני בסך הכל, בואו נסכם. מה שאני אמרתי, הרף העליון של ודאות הוא
כאשר התודעה שלך לא יכולה לחשוב אחרת. ואם אתה צריך להיזכר במשהו, אז זה לא בטוח. אתה צריך להגיע למצב שאתה לא יכול לחשוב אחרת ממש, שאתה לא יכול לדעת שונה ממה שאתה יודע. זאת אומרת, אם נגיד לך מי אמר, ואתה צריך ללכת לבדוק, אז אתה לא בטוח. אם אני אומר לך רגע, אתה בטוח, ואתה מתחיל לבדוק, אז אתה לא בטוח. אני אומר לך, מי אמר זה, אפילו אם כרגע אתה, אני אגיד לך, גם אם היית אומר לי שכרגע עשית את הבדיקה, זה גם אתה לא בטוח. כי אם היית צריך לעשות את הבדיקה כל פעם, אז אתה לא בטוח. אם אתה בטוח, למה צריך לבדוק? למה אתה צריך ללכת לבדוק אם יש לך? אתה בטוח, למה אתה בודק? אם אתה צריך לרוץ, לבדוק שיש, אז אתה לא בטוח שיש. אפילו אני אומר לך, כאילו, אם לוקח לך אפילו לבדוק, כאילו, אז אתה לא בטוח בזה. יש מצב של דיבור שזה לא לוקח? כן. שהוא ללא הזכרות? כן. עכשיו נגיד, אני מדבר איתך, זה בלי לבדוק. בלי לבדוק, בלי לחשוב? כלום. גם כשאני חושב, לא באמת חושב. הדבר היחיד שאתה יכול להיות בטוח בו בלי שאתה צריך להוכיח אותו ובלי לבדוק אותו זה כלום. מבין? אבל זה כלום אחר. משהו אחר. כשתהיה בטוח בכלום, אז תהיה בטוח בכלום. טוב, מה הבנת? תן סיכום. להגיד שאני בטוח במשהו ב-100%, אני לא יכול להגיד את זה, כי באותו רגע אני בעצם אומר שאני... גם בטוח ב-100% ב... שמה? באותו רגע אני גם בטוח ב-100% ב... שקיים ההפך. שקיים ההפך. כי אם היית חושב שקיים ההפך, לא היית מבין את מה שאמרת. ועכשיו השאלה היא איך... כאילו, מה זה אומר? איך זה מתבטא? זה אומר שאם אתה רוצה להגיע... מה? איך זה מתבטא? איך זה מתבטא? אתה אומר, אני לא צריך לעשות את זה... זה אומר שאם אתה רוצה להעלות את... אם אתה רוצה להגיע למוחלט, לאיפה שאתה רוצה להגיע, אוקיי? שתגיע, תעדכן איפה הגעת. אם אתה רוצה להגיע, בסך הכל תעלה את הרף. אתה שאלת מה לא עשית מספיק טוב עד היום. אז אמרתי לך, הרף שלך יצב את הרף נמוך. של אשכרה להיות בטוח במשהו. הרף מבחינתך בטוח זה רף מאוד נמוך, אצלך בטוח, כאילו אם אתה חושב שמשהו נכון זה כבר נקרא בטוח. אתה מבין? אצלך הבטוח הוא... לא הייתי קונה ממך תעודות ביטוח, אתה מבין? לא, אתה כבר אתה ההפך. בטוח, בטוח, בסדר, במשהו כמו שאמרת, אתה בטוח גם בהפך. אתה בטוח שיש הפך, לא בטוח בהפך. זאת אומרת יש שולחן, זה לא אני בטוח שאין שולחן. אני בטוח שיש את האופציה שכרגע אין. זאת אומרת, יש, הכוונה היא, אם אתה מבין מה אמרת, זה אומר שאתה גם יכול באותו שנייה את ה-N. אם אתה לא יכול לתת N, אבל אתה יש. לא, ברגע שאתה בטוח ביש, באותו רגע אתה גם בטוח ב-N. אתה מקרש את השולחן. מה זה אומר בטוח? מה זה אומר בטוח? מסוגל להבין. לא מסובך. כל מה שאמרתי זה פשוט. אם התודעה שלך יכולה לחשוב שונה ממה שאתה חושב, אז מבחינתי זה לא נקרא בטוח. תחפש משהו, תשאל את עצמך שאלה אחת, במה אני בטוח? מה אני יודע? עוד פעם, השאלה האופרטיבית בסוף, תשאל את עצמך מה אני יודע בוודאות, מה אני הכי בטוח בו, אבל אתה צריך למצוא משהו שאתה כל כך בטוח בו, שאתה אפילו קשה לך להבין שאתה בטוח בו. זאת אומרת, כי מה אני בטוח בו? מה זה בכלל? כאילו, ברור שזה ככה. כאילו, וכל דבר שקופץ לך, הנה, אני בטוח ש... זה אומר שיש לך כאן את ההפך. אז אתה איכשהו צריך לעשות פה דבר שהוא בלתי אפשרי, כי אתה כאילו צריך להגדיר את מה שאתה לא יכול להגדיר. כי אם אתה בטוח בו, ב-100%, אז אין לו הפך. אז אם אין לו הפך, אז איך אתה יכול לדעת שאתה בטוח בו? אז אני בעצם מחפש דבר שאי אפשר לעשות היפוך. נכון. שלום. מה נשמע? אנחנו עכשיו נשמע ככה רק בווידאו. כן. אז בסוף אני אגיע למשהו שאתה אפילו לא יכול להיות בטוח בו, כי אתה לא מסוגל לתפוס את ההפך שלו. או אתה מסוגל להבין את ההפך שלו. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, מבחינתי, תשאל את עצמך שאלה אחת, מה אני בטוח? ותנסה למצוא משהו שאתה בטוח בו במוחלטות. מה זה במוחלטות? עד כדי כך שכבר לא תדע שאתה יודע אותו. כי אם אתה יודע שאתה יודע אותו, אז אתה אומר שאתה גם יודע את ההפך, אז אתה לא בטוח שהוא נכון. הבנת אותי? כן. מה הבנת? אתה בטוח בזה? בטוח בזה, כן. מה? אני בטוח בזה, אני יכול גם לתפוס את ההפך. עכשיו, מה שאני מדבר איתך, אני בטוח 100%. תגיד, יש פה קיר, אני בטוח 100%. הוא יכול לתפוס גם את ההפך שלו. מה אתה כבר מחליט, אתה כבר יודע איך אני בטוח? בטח.
נגיד, זה שיש קיר, אני בטוח, ב-100%. כי הוא יכול לתפוס את ההפך. מה? תתקן אותי אם אני טועה. כי אתה יכול גם לתפוס את ההפך. אז אם אני יכול לתפוס את ההפך, אז אני לא יכול להיות בטוח ב-100%. אבל אמרת רגע שלהגיד על משהו שאתה בטוח בו, אז זה דבר עם זה שאתה מסוגל לתפוס גם אותו, גם את ההפך שלו. ולכן, אתה לא בטוח בו. אז צריך להמציא לזה מילה חדשה, לא נקרא לזה בטוח. לא, אתה ממש תעזור, אתה ממש תעזור במצב של אחדות. תעצור רגע, הוא עוד לא הבין את הקודם. שנייה רגע, אני מסביר עוד פעם. אתה צריך לשבת עם עצמך ולשאול את עצמך, אם עכשיו אתה צריך משהו... אם אני בטוח, אם אני בטוח. מה זה אומר בטוח? מה זה אומר בטוח? בטוח פירושו שאתה חווה שהוא הכי ממשי, שהוא הכי ממשי עבורך. תוציא החוצה את כל האפשרויות, וכל אפשרות שקופצת, ואני אומר לך מראש שגם כל אפשרות שקופצת היא לא מחויבת, כי אם אתה מבין מה אמרת... אני מבין על קיום ההפך שלה. על זה שאתה חושב, היא לא מעיטה, אתה שם לב שאתה לא מדייק? זה שקיימת אפשרות, זה לא אומר שיש הפך. זה אומר שאתה חושב שיש הפך. אתה מבין את ההבדל? אתה אמרת, אני אמרתי לך, תתרכז טוב טוב. כל, ואחר כך יש לך את זה מתועד. שתוכל לחזור על זה עוד פעם. אני אמרתי לך, כל אפשרות שקופצת היא לא מחויבת, ואז אתה ישר דחפת את המשפט, כי היא מעידה על קיום ההפך שלה, היא לא מעידה על קיום ההפך שלה. לא, היא מעידה על זה שאתה כרגע חושב שיש הפך. זה שונה. אתה אומר, היא מעידה על ההפך, זאת פעם אובייקטיבי, היא מעידה שעכשיו אתה חושב שיש, יכול להיות שאתה לא חושב, ושני המחשבות שלך לא נכונות. גם כשאתה חושב שיש זה לא נכון, וגם כשאתה חושב שאין זה לא נכון. זה שאתה חושב שיש, זה לא מעיד שאין. יכול להיות שגם יש, שגם היש שלך הוא לא נכון וגם האין שלך הוא לא נכון. שניהם לא נכונים. תדייק, תדייק. אתה שמת לב איך הפכת את הסובייקטיבי לאובייקטיבי? אני אמרתי, כל מחשבה שעולית לך, אתה אמרת, היא מעידה שיש הפך. לא נכון? לא מעידה שיש הפך, היא מעידה שאתה באותו רגע חושב שאולי יש הפך. טוב, עכשיו...